סוריה, מה קורה בסוריה? סוריה בסך הכל בסדר, אנחנו לא מתערבים. הרוסים ובשאר הפציצו כל הלילה את אל אל-חארה, שזה בקונטרה כבר. אל? אל-חארה. כן, אוקיי. זה לא החארה בזה, אלא חארה. כן. זה גבעה מאוד מבוצרת, והמורדים שם עדיין לא התפנו, אבל עוד יומיים שלושה של ריכוך, גם הם התפנו. בסופו של דבר אנחנו נקבל את הרוסים על הגבול שלנו, ולא את בשאר אל-אסד, כמו שאומרים בתקשורת. היום סוריה, במרכאות, היא שטח רוסי כבוש. מה שפוטין רוצה, זה מה שקורה בסוריה. ולא בשאר ומריונטה, ולא האיראנים. בפועל האיראנים מורחקים, נכון שיש, אני יודע שיש כמה מאות מחופשים בצבא בשאר, אני רואה את הכל, אבל בגדול האיראנים מסובכים עכשיו גם בתימן, גם בעיראק, גם בסוריה וגם באיראן. עד מתי וזה אבל? בסדר. זה קצת כמו אוליגרכים וקבוצות כדורגל, לא? באיזשהו שלב נמאס להם, אז הם הולכים. רוסיה תלך באיזשהו שלב. ברור. נו, אז במקום רוסיה על הגדרות, את מי תקבל על הגדרות? וממה נתפרנס בתוכניות הבוקר של אברי בעוד 5 שנים ובעוד 10 שנים? הרי ברור שאחרי זה יחזרו הסונים, ועוד פעם יחזרו השיעים. אני 38 שנה אומרת אותם דברים, שואלים אותי את אותן שאלות, ואני עונה את אותן תשובות. 38 שנה. ברור שהם יחזרו. אבל זה עניין שלנו? למה אנחנו צריכים להתערב בזה? אגב, הלילה היו הפגנות של המורדים ליד הגבול שלנו, שהם רוצים שישראל תעזור להם. למה? מה, אני סוני? אני שיעי? אתה לא סוני? לא. וגם לא שיעי, וגם לא אלאווי. אנחנו שם? מדינה של יהודים. רוסי. וזה המזל שלנו. תמיד אמרו, היהודים הם אליאן, הם זרים. ואני אומר, איזה מזל. אנחנו פטורים ממלחמת העולמות, הסונית שיעית. לא להתערב, והדברים מסתדרים. אותו דבר בעזה, לחשוב אחרת, תטריפו אותם. ואנחנו ממשיכים עם הגנרלים שבאים לפה ואומרים, כן לתת מכה צבאית, לא לתת מכה צבאית, כן ללכת על שלום, איזה שלום? שמעתי עכשיו איזה מישהו שאמר פה שצריך לתת צ'אנס לשלום. ביום שהם יסתדרו בינם לבין עצמם, יבואו אלינו, אבל בינתיים זה לא קורה. היי, תודה, תודה, תודה. תודה לכם. שלום.